אז פתאום הכל סבבה. פתאום כולם חברים. פתאום חן מוזמן, פתאום חן. מתי יושבים? מה איתך? מוסיקה, רימון? איזה כישרון. מה, עברת לגור שם? איפה זה, תל אביב, אה? רמת השרון. הכי טוב, תאמין לי. ואני לא מאמין. לא מאמין לאף מילה שיוצאת להם מהפה. כי אני חיכיתי לחיוך המזויף הזה, למבט החד המשויף הזה שאומר, נדמה שעובד לו. וזה למה? כי מישהו פה חושב שאני אולי מוכשר, מישהו פה הצביע ואמר, זה? וואלה, יש מצב שהוא. אז פתאום הכל סבבה. פתאום מה איתך? פתאום, אה? וזה נכון, זה לא שהצלחתי או פרצתי והבטחתי שאני לא אהיה ההוא שנוקם. אבל... זה כבר שנתיים שאני חולם איך האיש התחלתי איתה בבר תמלמל די מוכר ואז פתאום היא תיזכר וכמה רוע היא סירבה לי כשאני רק ניסיתי לתקשר ובטח שאני רוצה שחבר'ה מהיסודי פתאום יראו אותי מוקף בהם חברים אולי גם צלמים ופתאום אני לא לבד בהפסקה כמעט שנתיים שאני אומר אתם תראו תראו וחצי ולפעמים יוצא לי זכר במנהלת שלי בת ידץ חנות תומת שנרגעתי ואולי הוא גם צריך מקום אחר כי יש מסגרות שמתאימות ויום יבוא בת זונה תספר איך שאני פשוט בחור פלאי אבל אני אהיה פה לתסקר איך אף אחד מהם לא כזה אהב אותי טוב אפילו לא סבלו אותי אבל עכשיו מסתבר שהוא מוכשר אז זה כזה היי כן וואו כן מה תגיד חשבת על ריאליטי אבל הם נחמדים נראה לי כי יש פה איזה אינטרס אז בטח שיצא לי לחשוב מה גורם להם פתאום לאהוב ומחכים שאני אהיה סלב אני אולי אהיה סלב אני כי אני גר ברמת השרון ברמת כישרון שלא תבייש את הבן הלא קיים של לואי ויטון ויקל שילון פאקינג גאון יוצא מקרמיאל ולא נכנס לדיכאון בינתיים עד שהקריירה שלי תקרוס ואז בשכרות אדרוס מישהו ייצור אישו ידרוש טישו ואז אפוא לסמים יחסים אסורים אכזבה להורים אבל נכון לעכשיו אני בדרך ללהיות כוכב אולי אז בטח שאף אחד מהם לא כזה אהב אותי אבל כשאני חוזר לעיר שלי זה תמיד יאו ראיתי סטורי של חשר וזה כזה היי כן וואו כן בוא נלך הופעת תודה אחי אבל אתה נחמד נראה לי כי יש לך איזה אינטרס אז בטח שיצא לי לחשוב מה גורם להם פתאום לאהוב ומחכים אני אהיה סלב אני פתאום כיף להיות אני וברצינות בין אם נועדתי להצליח או ליפול זה לא כזה משנה לי נדמה לי שעשיתי עד שלי אני הילד שלא הרגיש חלק זה שלא היה מאלה והיום יש מקום גם בשבילי את האמת שלא בא לי להיות נחמד או ריאלי להגיד שטויות היינו ילדים כי כדורים כמו קונצרט לא סוגרים לך את הפצע ובטח לא מכירים חברים זה לא שפיצצו אותי מכות אבל אחת שמותה לבחות ובתכלס לא הייתי לבד בגיל 6 נוירולוג, 7 פסיכולוג, 8 פסיכיאטר, יותר מאחד. יותר מאחד. 9 ריפוי בעיסוק, 10 רכיבה טיפולית, 11 כדורים וגם 12 שנים של אהבה גדולה ללימודים, אבל הרבה שנאה עצמית. אני תוהה אם אתם תבינו מה עשיתם, היום אני בסדר, אפילו מצוין, אני עובד ממש קשה כדי להצליח בעתיד, לא עושה את זה בגלל איזה חרם או מישהי מסוימת. פשוט יודע שאני לא הילד, מה היחיד?
אני לא שוכח איך אף אחד מהם לא כזה אהב אותי, לא כזה סבל אותי, ובטח זה משאיר קצת אמר, וזה כזה היי כן וואו כן, מה תמיד שרת? לא אחי, זה הפתיע גם אותי. לא, את שמעת אותו? הוא הורס. אז בטח שיצא לי לחשוב, מה, מה גורם להם פתאום לאהוב? הם מחכים שאני אהיה סלב. אז אף אחד מהם לא כזה אהב אותי, פאק איט, אפילו די שנו אותי, אבל עכשיו מסתבר שהוא זמר. אז זה כזה סקס, אולי. אז בטח שיצא לי לחשוב, מה גורם לפני סונות לאהוב? הם מחכים, הם מצפים, הם כמו פודורסים. בטח שקשה לאהוב שאתה חושב פאק כמה הוא טוב. אז אף אחד מהם, אחד מהם, אף אחד מהם. לא אהב אותי.